יכולה להגיד. מההתחלה, שלום. שלום לכם ילדים וילדות, אני וואלה מבולבל. כל היום אני עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. את החולצה. אני רובץ מהרגליים ומכנפיים מהראש. ושואלים אותי כפתיים ואופתיים, אז אני אומר שלום. שלוש. וכמה זה 2 ועוד 2 באמת? כמה זה 2 ועוד 2? 4. בדיוק. כל היום אני עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. את החולצה אני רובץ מהרגליים ומכנפיים מהראש. זה מבולבל. ואופתיים, אז אני אומר שלוש. אני בחורף מנוזל, בקיץ מנוזל, אוכל לי הגמל, החיים מתרנבל, ושואלים אותי כפתיים ואופתיים, אז אני אומר כל הכבוד. מדהימה. עכשיו מי אוהב את השבת? רגע, אני רוצה שאריק שנייה. אריק? אתה יכול להכל. למה? אבל מחקת. לא, אבל השאלה נגמרה. רגע.